שלום צופי ערוץ כנסת, אתם ביניר מתווח. אנחנו פותחים שבוע פוליטי חדש ומורכב, אפשר לומר, כאשר חוק התפזרות הכנסת עודנו מונח על שולחנה של הכנסת בוועדות השונות, וגם התאריך, ה-23 בדצמבר, גם הוא נמצא איפשהו לא רחוק מאיתנו, קצת יותר משבועיים עד שהכנסת תתפזר ממילא. מה קורה בינתיים? כל מיני שינויים בתוך המרכז-שמאל, בינתיים רק בדיבורים, עדיין לא במעשים. מה זה אומר על המפלגה הגדולה באופוזיציה? איך היא תתפקד במערכת הבחירות? על כך ועוד אנחנו רוצים לומר שלום לחבר הכנסת עידן רול. יש עתיד תלם, תודה. אהלן. מה נשמע? מצוין. תודה שהגעת אלינו. טוב, אז תראה, אנחנו שומעים את בוגי אלון בסוף השבוע, מדבר על כך שהוא הבכיר, והוא הולך למפלגה והכל, ואת יאיר לפיד, שמענו אותו שהוא מעריך את בוגי והכל, אבל נדמה לפחות שהמפלגה או בחיריה קצת בורחים לו בין האצבעות. תראה, אני חושב שמה שבוגי עושה זו, בסופו של דבר, אני לא מסכים איתו, אני חושב שזו טעות, אני חושב שאם יש משהו שאפיזודת כחול לבן המאוחדת לימדה אותנו, זה שרק מפלגה גדולה יכולה באמת לתת פייט לנתניהו ולהוות אלטרנטיבה. אני חושב שמה שהציבור רוצה עכשיו, אני גם שומע את זה, אתה יודע, מאנשים, גם במחאות, גם מהאנשים שאני פוגש, גם בכל השיחות הזום למיניהם, אנשים אומרים, אנחנו לא רוצים את כל הרסיסי מפלגות האלה, אנחנו רוצים מישהו שאפשר לסמוך עליו, אפשר להתאחד מאחוריו, לדעתי בוגי טועה באיזשהו ניתוח הזה שהוא מציג שרק הרבה מפלגות קטנות יצליחו לייצר איזה שינוי מאזן. מה קרה לו אבל שהוא, אתה יודע, שמענו אותו בשבוע שעבר, או שתיאר לפיד אומר שבוגי מעריך אותו והוא מעריך אותו, ובוגי חושב שהוא אמור להיות המוביל של המחנה. אתה יודע להגיד מה קרה לו? זאת אומרת, משהו צף בישיבות עשייה? לא, אין פה סתירה. תראה, בוגי מעריך מאוד את לפיד, זה לא משהו שהוא מסתיר, הוא אומר את זה בכל מצב, הוא אומר את זה לדעתי גם הבוקר, הוא אמר שלפיד יהיה ראש ממשלה מצוין. אני חושב גם שהעשייה עשתה עבודה מאוד יפה בכנסת הקצרה הזאת. הצלחנו להביא לחוק פיזור הכנסת, שזה הישג מאוד רציני לאופוזיציה מול ממשלה שבאמת לא מתפקדת. אני חושב שלבוגי כנראה יש את האספירציות הפוליטיות שלו, ואולי הוא פשוט חושב אחרת. תראה, אני מספיק שאנחנו צריכים להתעסק עם הסקרים הגדולים, עכשיו להתעסק עם כל מיני סקרים יזומים. אני מכיר את המפה כמו שאני רואה אותה, כמו שאתה רואה אותה. אני לא יודע לדבר על מפלגות שיש בהם בעיקר נעלמים. זאת אומרת, אנשים שלא אישרו, לא אישרו, לא אישרו, ומה הפוטנציאל שלהם יעשה. תראה, הציבור למד מקרה בני גנץ, אני חושב שהציבור הבין שלהיות להיות מנהיג פוליטי דורש ניסיון פוליטי. בהחלט. בסופו של דבר, זה לא רק להגיע עם המנדטים, צריך גם באמת לייצר מאזן כוחות מסוים שמביא תוצאות, ולפיד יודע לעשות את זה. בסופו של דבר, צריך פה מישהו שעמד במילה שלו, זה דבר מאוד קשה בימינו למצוא, שיש עדיין פוליטיקאי שהבטיח משהו לציבור בישראל והמשיך לקיים אותו, וזה יאיר עשה, ומישהו שיודע בסוף לייצר באמת בתוך הפוליטיקה הזאת עשייה. אני חושב שמה שכחול לבן הרבה פעמים אולי אפילו קצת מבאס אותם, זה שאומרים, רגע, רצינו להיות שרים, אבל מה זה כל הפוליטיקה הזאת? אבל פוליטיקה זה גם לדעת לייצר את השיתופי פעולה ואת המהלכים שיהפכו נכון. את העבודה בתור שר לאפקטיבית, וזה משהו שלא לומדים ביום. זה השמן של המכונה, יש כן. מי שאומרו, זה עובר, יש כאלה שגידו שזה הדלק, ויש כאלה שאומרו שזה העיקר, תלוי את מי אתה שואל כמובן. לפני שאני אדבר איתך באמת על הדינמיקה של, אתה אומר, מצליח לעמוד במילה שלו ומשהו מבטיח, נסתכל לפני עתיד, אפופו החרדים. עוד מילה אחת לגבי יש עתיד פנימה, אמרת, אתה לא מדבר על מפלגות שיש בה נעלמים, אבל יש נעלמים גם אצלכם, במובן השני, חבר הכנסת עופר שלח נראה כמי שהולך להיעלם ממפלגת יש עתיד, וזה אני חייב להגיד לך עד הסוף לא לגמרי ברור לי. אוקיי, באיזה מובן זה לא ברור לך? מכיוון שעופר שלח היה נחשב לפחות יד ימינו של יאיר לפיד, עבד איתו ביחד, איש מאוד מאוד משפיע בתוך עשייה עצמה, היה נדמה גם שהוא מעריך את יאיר לפיד, אולי גם עדיין מעריך אותו וחושב שהוא המועמד היחיד, פתאום הוא אומר שצריך להתמודד מולו, פתאום כנראה יש דיבורים על כך שהוא גם לא יישאר במפלגה. מה שם קרה? ואולי כן זה מעיד בסוף על יאיר לפיד. אני חושב שזה לא נכון לנסות ולקבץ, בסופו של דבר זו פוליטיקה. לאנשים יש את המשחק הקבוצתי, ויש להם גם את האספירציות האישיות שלהם. תראה, אני ואופר ביחסים טובים, אבל אני לא יודע מה הלך הרוח הפנימי שלו. אני לא יודע, זה אני גם לא נכנס ליחסים שלו ושל לפיד. אם הוא רוצה, מה שככל הנראה הולך לקרות, להבנתי, אבל לא ממנו, שהוא הולך לחפש דרך פוליטית חדשה, אוקיי?
זו זכותו, זה שלו. אני שוב אומר, וזה גם המסר שלנו ביש עתיד כל הזמן, אנחנו מרגישים המבוגר האחראי. אנחנו אומרים, גם כשזה פחות נוח, וגם כשזה לא מלטף את האגו, וגם כשיש מחלוקות, ולא חסרות מחלוקות לדוגמה עם כחול לבן, אנחנו באמת פה כדי לומר, אנחנו מושיטים יד. כולם מוזמנים להיות תחת יש עתיד בבחירות האלה, ואז במקום לבוא ולומר, אין אלטרנטיבה, אין אלטרנטיבה בסקרים, אז במקום להמשיך ולפצל, בואו, תתרכזו, הרי בסופו של דבר רב הדומה על השונה במצבים האלה. המחנה הזה חייב להפסיק לפצל את עצמו לדעת. אני מכבד את כל השחקנים, אבל אני לא בהכרח מסכים איתם בדרך הפוליטית. אם אנחנו מסתכלים בכל זאת על הסקרים, כי אתה כל פעם, הדברים שאתה אומר, מייצרים לי לינקג' בראש, אז כל פעם שאתה מדבר על הסקרים, אז אנחנו עדיין רואים שהליכוד עם מעל 25 מנדטים, הסקרים האחרונים באזור ה-30, ואילו יש עתיד פחות או יותר מתקרבת ל-20, כלומר הגדולה יותר היא הליכוד, יש לה גם כמה שותפות קואליציוניות. למה לא להגיד אמירה של אנחנו נהיה בממשלה שבה אנחנו נוכל להשפיע הכי טוב, גם אם זה יהיה נתניהו? כי אני חושב, אתה יודע, אני חושב שאפילו כבר לא צריך לשאול את זה לאור המקרים שקרו. הרי אם לא היה את נתניהו, ברור לך שזה היה המצב. היינו בכל קונסטלציה באים להחליף את השלטון, ואם לצערי אם לא היינו מצליחים, היינו נכנסים לממשלה. אנחנו ניסינו, זה לא עבד. כחול לבן ניסו, חרף האזהרות שלנו, זה לא עבד. בסופו של דבר, הרי זה לא הכל סביב מה אנשים חושבים על כתבי אישום, ואם אפשר לשרת את המדינה תחת כתבי אישום. זה האדוות, זה ההשלכות, זה הפגיעה בשומרי הסף, זה ההתלהמות, זה השיח שהופך להיות שיח מאוד מפלג, ושיח שהופך להיות מאוד קיצוני, ואין כבר אפור, הכל זה מאוד בעד ונגד, זה הפייק ניוז המטורף. אי אפשר לנהל כך המדינה, זה לא מה שהציבור צריך בזמן משבר, אז התשובה היא לא, אבל אפשר להציע דרך אחרת. ואני חושב שמה שבמחנה שלנו, הרחב, צריך להבין זה ש יש פה סוס שכבר מצליח המון שנים, שזה נקרא יש עתיד. תראה, אתה יודע, אתה ותיק ממני. כמה פעמים אמרו, כן, יש עתיד, ועכשיו יבוא משהו חדש. מפלגת אווירה קראו לה. מפלגת אווירה, ואנחנו פה. Stronger than ever, מה שנקרא. כן, לגמרי. ולא סתם. אנחנו קיבלנו לא מעט ביקורת, וכשבני גנץ פירק את כחול לבן, כולם ניבאו לנו שחורות. בעבודה קשה, ובדבקות באותם מסרים, מאז שקמנו, אנחנו כאן, ואני רוצה לסמן את המאבק הגדול של הבחירות האלה בעיניי, וזה באמת המאבק של הציבור הליברלי. זאת אומרת, כשבנט ושקד, מעל, עכשיו בנט כרגע הוא מתחפש לליברל, אבל כששקד וסמוטריץ' בשמו, ומתן כהנה, מכריזים על כוונתם לייצר את צעדיו של בית המשפט העליון, לפגוע במעמדם ובעצמאותם של שומרי הסף ושל היועצים המשפטיים, זה לא רק בית המשפט, זה שם קוד לפגיעה בכל אותם אלה שהם לא בהארד קור של המיינסטרים, שהם מיעוט בחלק מהדברים, וגם אני מיעוט במובנים מסוימים. ואם אנחנו רוצים לראות את מדינת ישראל ממשיכה להיות מדינה שכולם יכולים להרגיש חלק ממנה ושווים בה, אנחנו חייבים לשמור על בית המשפט, ואני מסמן את זה בתור נקודה מאוד גדולה שאנחנו מתעקשים עליה מאז ומתמיד, ואחרים מתחפשים כשנוח להם לליברלים. תראה, אני לא רוצה לעשות לך דאונגרייד, אבל אם מצב הסקרים נשאר פחות או יותר אותו דבר, ואם מצטרפות מפלגות נוספות במרכז שמאל, אז המצב יהיה עוד יותר חמור. למעשה, אנשים שמצביעים גם לכם ליש עתיד, על אף כל ההצלחה שעכשיו ציינת וההישארות במציאות הפוליטית במצב כמעט בלתי אפשרי, בסוף מצביעים למפלגת אופוזיציה. כי תחת נתניהו אתם לא רוצים, נתניהו, הכל מתמטיקה פשוטה. מגיע עם החרדים שלו, אולי אפילו עם נפתלי בנט, שהם כולם חלק מאותו גוש שלו. ואילו אתם יש עתיד, אתה אומר, אנחנו לא אומרים שנהיה חלק מהממשלה, מכיוון שכפי שציינת, יש לזה השלכות אחרות מלבד הסיפור של נתניהו בלבד. בסוף זה להצביע למפלגת אופוזיציה, אז למה? אתה יודע, אני לא מקבל את הטיעון הזה. בבקשה. אני לא מקבל את הטיעון הזה, ותרשה לי לנסות ולהפריח אותו. אנחנו בעיקר לא יודעים מה יהיה. ובשונה מכחול לבן של שלושת הסיבובים הראשונים, שכבר די ידענו לאן זה הולך, אבל קיווינו, אבל הייתה את האפשרות. בוא, גם אז, כשאמרו, זה לא יעבוד, אתה יודע, אם בני היה מקבל החלטות אחרות ומגלה את הנחישות הזאת עוד כמה שבועות, היינו גם בסיטואציה פוליטית אחרת. אבל שלא היה לזה התכנות, אנחנו לא חוזרים אחורה. לא משנה, אבל אני לא רוצה לחזור אחורה. כן, בוא נחזור. כשאנחנו מסתכלים על הסקרים, שוב סקרים, אנחנו רואים שמה שלי מאוד בולט בסקרים, זה שכולם, כל הסוקרים, מדברים על 25-30% שלא יודעים למי הם יצביעו. זה המון. יניר, זה המון. אולי הם לא באים להצביע אבל בכלל, עידן. אולי, אבל יש לנו מערכת בחירות שלמה בשביל לברר את הדבר הזה. וגם ויש פה הרכבים חדשים, ובנט התחזק על חשבון הליכוד, וליברמן במקום שלו, ואנחנו רואים את כל השחקנים החוזרים, ואלה שמחזירים אותם, ואלה שחוזרים בלי שהם רצו והחזירו אותם. אני אומר הפעם בצורה הכי גלויה, אני לא יכול להבטיח איזה ממשלה תהיה,
אבל אני גם יכול להבטיח שאנחנו לא יודעים איזו ממשלה תהיה. וכל האופציות פתוחות. מה גם שהקורונה שינתה את מאזן הכוחות. הפגיעה הזו בכלכלה, ההפקרות שבאה מממשלה הזו ניהלה את הקורונה, יש לה גם השלכות, יש לה אדוות. אתה יכול לראות את המחלוקות מול יהדות התורה, אתה יכול לראות את המחלוקות מול ש"ס. העולם הוא כבר לא ימין או שמאל, לטוב או לרע. העולם היום הוא בספרות אחרות. אתה קצת לוקח את מה שקורה בארצות הברית מהבחינה הזאת, אבל אצלנו אתה יודע שהימין הוא שמאל... דווקא בארצות הברית זה מאוד דיכוטומי. אוקיי, אז אני אומר, הימין הוא שמאל פה, אומנם זה לא ימין או שמאל בעניין הזה, אבל זה כן תפיסה, בסך הכל תפיסה, סוג של תפיסה מדינית, תפיסה יהודית מול דמוקרטית, אנחנו רואים, אתה דיברת על המחנה הליברלי שבתוך העניין הזה. זאת אומרת, יש מי ששם את היהודית בקצה, ויש מי ששם את הדמוקרטית בקצה, ופחות יותר משם מתחלקים למחנות, ויש יותר אנשים ששמים את היהודית בראש הרשימה. בדיוק, אבל היהודית לא סותר ליברלית. ואם אתה מסתכל, לא לפי ימין שמאל, כי בוא נראה לי שנסכים, שנושא לדוגמה המדיני, הוא הולך להיות פחות מרכזי, כי כן. אתה יודע, עם הסכמי הנורמליזציה, ועם מה שקורה עכשיו, אתה יודע, בארצות הברית, שביידן הוא הנשיא נבחר חדש, אני חושב שנושא הסיפוח מקבל עכשיו גם מבחינת בימין מקום אחר. ולכן בסוף זה על צביון המדינה, ועל צביון החברה, והחברה היא חברה מגוונת. אז ימין הוא גם הרבה פעמים ימין ליברלי, ואם אתה מסתכל כמה אנשים מגדירים את עצמם ימין או שמאל ליברלי, יש פה רוב. ולכן אני אומר שהחלוקה הישנה היא שונה. זה לא אומר שהכל נפתח, אבל זה אומר שיש סדקים. ודבר אחרון לגבי העניין הזה, לפני שאנחנו עוברים לנושאים אולי קצת יותר מהותיים, הקונספט שבכחול לבן דיברו עליו כשנכנסו אל הממשלה, זה מה שנקרא יד על ההגה ורגל על הברקס, די הוכיח את עצמה. כלומר, היו יכולות להיות חקיקות, מה שאתה תכנה אותן אנטי-ליברליות, והיה וכחול לבן לא הייתה חלק מאותה קואליציה. והעובדה שהיא הייתה שמה, גם מנעה חלק מהחקיקות האלה וגם קידמה דברים אחרים, למשל דברים שחברך לסיעה יוראי להב הרצנו קידם, השינוי שלו אבא ואמא להורה אחד והורה שתיים, שזה קורה אמנם לא בהיקף רחב אבל באיזשהו היקף. אני לא מאמין בגישת היד על ההגה, זאת אומרת בהקשר של כחול לבן. אולי מפלגה עם יותר ניסיון פוליטי, אתה יודע, סיעה שקצת יותר יודעת לשחק בקלפים שהיו לה, אתה יודע, ביחס למה אתה מודד את זה? ביחס לכוח עצום של מפלגה שיכלה לשנות את שיטת המשטר? ביחס 17 מנדטים בממשלה שיש בה עוד 54 מנדטים, סך הכל נראה לא רע. אתה יודע מה אני רואה פה? כן. אני רואה פה מעבר לכישלון בניהול הקורונה, שהוא כמעט כבר מוסכם גם על הממשלה, אני רואה פה מפלגה שבחוסר ניסיון ובקצת חוסר גם אחריות שינתה את צורת המשטר פה, יצרה את מושג ראש הממשלה החליפי והכניסה את המדינה להמשך משבר פוליטי, להמשך הלימבו הזה. זאת אומרת, הפלסטלינה שעשו מחוקי היסוד, אתה יודע, היום נוהגים לפרש ולהגיד על נושא התקציב ועל כל הפערים. אנחנו ישבנו בוועדת הרוטציה ימים על גבי ימים. אני זוכר, אתה ומיקי לוי, לילות כימים. כל הפרצות היו ברורות, וכשאני הערתי את הפרצות האלה באלף, ואמרתי להם, עזבו, זה לא משרת אותי אפילו להסביר את זה. תכניסו את זה לתוך החוק. אבל תכניסו את זה כדי שאנחנו לא ניתקע אחרי זה עם ראש בקיר במדינה, גיחכו בצורה שהיא מאוד כאילו... כחול לבנים, אתה אומר, גיחכו. כן, גם. היו מאוד לא קשובים, הם היו במקום שאנחנו מעבירים, אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, והנה אנחנו תקועים עכשיו. אז אני חושב שאתה יכול להגיד, אוקיי, זה נבלם, אבל אני חושב שהנזקים עולים לצערי על התועלת. אוקיי, שאלה אחרונה בנושא הזה, ובכלל כנראה בזמננו מתחיל להתקצר, דיברת על היכולת של יאיר לפיד באמת להוביל, וגם היכולת שלו לעמוד במילתו. בוא נדבר רגע על איזושהי קואליציה עתידית. מרכיבים קואליציות? כרגע. אוקיי. אבל רק בכיוון אחד. אוקיי. והמרכז שמאל באמת לא הולך לשבור כאן ולהביא כאן איזושהי תוצאה פנומנלית. תצטרכו לעשות מה שנקרא חיבורים עם עוד מפלגות. אתה רואה את עצמך בממשלה אחת עם מפלגה כמו יהדות התורה, למשל, או כמו ש"ס? חד משמעית. כי מה? כי זה אפשרי. כי זה עניין של איזה קווים מתווים לממשלה. כי יש דברים, אתה יודע, אתה תוותר על כל הדברים שחשובים לך בקהילת הלהט"ב כדי שתהיה קואליציה כזאת? כלומר, אתה אומר, אני אקפיא ואתם תקפיאו? אני אוותר על חלק וגם הם על חלק. אתה יודע, אני לא אנקוב בשמות, זה באמת אסור לי, אבל אני יכול להגיד לך שקיבלתי מסרים, גם מרבנים מאוד בולטים, לא חרדים, אבל חרדלים, שאומרים, פונדקאות זה נון אישיו. מה, זה לא העניין שלנו. זה לא מפריע לנו. יש דברים שאפשר לעשות. השאלה היא, מה רוח המפקד? מי מרכיב את הממשלה הזאת? כולם רוצים להיות בסוף בתוך הממשלה. גם הם, בחלוקה אחרת של קלפים, רוצים להיות בממשלה. זה לא דבר שלא יכול לקרות. ממשלה שלנו ושל הבית היהודי כבר ראית איך התנהלה. זאת אומרת, הכל פתוח. אנחנו עובדים, אני עובד עם העשיות האלה כל היום במישור של הבריאות ושל הכלכלה.
בוא, השאלה אם השיח הוא מפלג, או השיח הוא מנסה למצוא כרגע את הנקודות שאפשר להסכים עליהן, כי המדינה היא במשבר, במשבר כלכלי עמוק. אוקיי. שמענו כבר משהו מעניין, לפחות בסוף, אתה יודע, סיימנו עם איזשהו כיוון לעתיד. חבר הכנסת עידן רול, יש עתיד תלם, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. תודה רבה. תודה, ובהצלחה לך ולכולם במערכת הבחירות שעדיין לא התחילה, צריך להגיד את האמת, אבל ככל שהיא תתחיל, אנחנו נדוש בזה הרבה, אתם יודעים. אתם מכירים כבר את הדריל, זה הפעם הרביעית בתוך שנתיים. בכל מקרה, כאן ביניר מתווך, אנחנו נמשיך ונלווה את המערכת הפוליטית, גם אם תלך לכיוון מערכת הבחירות, וגם אם תישאר כאן בכנסת ה-23, אנחנו פה כל הזמן, עד הפעם הבאה. להתראות.